אפי. תודה רבה. עכשיו לפינת גאדג'טים מורחבת. ויוצא דופן. שלום רוי דויטש. שלום. עוד מעט תספר על טלפון סלולריים, אבל תצטרף אלינו כדי לשמוע על גאדג'טים לאנשים עם מוגבלויות. שלום לטל, אתה רוצה לקחת? זימנה וודה. שעות אני עובד על זה בסוף. עמותת מלבט. שלום, שלום. אפשר לקרוא לזה גאדג'טים לנכים? איך לקרוא לזה? אתם יכולים לקרוא לזה גאדג'טים לנכים, אנחנו קוראים לזה ביזרי עזר, בדיוק. ולמה? זה עוזר לאנשים לעשות דברים אחרת. לדוגמה, אפשר לראות פה מצת, שפנתה אלינו אישה קשישה ואמרה, אני לא מצליחה להדליק נרות שבת. ואני, הידיים שלי רועדות ואני לא מצליחה להדליק את הנרות. אז אחד המתנדבים של מלבט, לקח מצת רגיל, הוסיף לו את הטבעת על מנת שתוכל להישען על הנר ובעצם להדליק את הנר בעזרת המצת הזה. אז איזשהו משהו שבעצם עוזר לעשות את הדבר שרוצים לעשות. זה פיתוח אישי לפי בעיה של בן אדם ספציפי. כן, אנחנו מפתחים דברים. למשל, המכשיר הזה הוא בשביל להניח תפילין עם יד אחת. פנה אלינו נכה צה"ל. הוא אמר, אני לא מוכן שמישהו אחר יניח לי תפילין. אני רוצה להניח תפילין, אבל הוא היה קטוע יד. המתנדב שלנו יצר את הדבר הזה, שמתחבר למשקוף, שולחן, חלון, לא משנה מה. כל מה שעליו לעשות זה להלביש, להשחיל את ידו, לשחרר פה את הבורג, והוא יכול להתחיל ללפף את התפילין ולעשות את המצווה. מה המקלדת הזו? המקלדת הזאת היא בעצם, יש עליו מגן מקלדת. אדם שיש לו רעד, ידיים חלשות. זה נורא מתסכל לנסות לכתוב במחשב וללחוץ בטעות על מספרים, אותיות. ולכן יש פה את הדבר הזה שאפשר להישען עליו וללחוץ על ה... להכניס את האצבע רק למכה שלך. לשירותים, נכון. עוד משהו אחרון? אפשר לראות את השלט הזה, זה שלט גדול למי שאין לו מוטוריקה עדינה וקשה לו ללחוץ על השלט עם הכפתורים הקטנים. הוא יכול פה לשלוט על הטלוויזיה, על הווידאו, על כל מכשיר חשמלי שהוא רוצה. רגע, והמקל הזה, המקל הזה מעניין, אבל הוא לא. זה מקל שיש לו קרן לייזר, אני אראה לכם פה על הרצפה. לאדם עם פרקינסון מתקשה ללכת. האור הזה שרואים אותו על הרצפה מאפשר לו בעצם לעבור את המכשול, בעצם להתקדם יותר מהר וביותר יעילות. ובלחיצה רואים את הקרן הזאת על הרצפה. משהו אחרון ממש. כן. יש המון דברים, אני יכולה להראות לכם פה שירותים ניידים. אם השירותים לא נגישים במקום שאתם מגיעים אליהם, אז אפשר לקחת את זה באוטו למשל. פותחים את זה. יש פה שקית מיוחדת שמתלבשת על הדבר הזה. מתיישבים, עושים את הצרכים, ואתה חופשי לצאת בלי לתכנן, אני יכול לצאת, אני לא יכול לצאת, יש שירותים, אין שירותים, אני יכול לשתות, לא יכול לשתות, כל החישובים האלה שאנחנו לא חושבים עליהם, אבל מי שזקוק לזה, זה לא מאוד חשוב לו. טל זימנה וודה, עמותת מלבט, שמתאימה צרכים מיוחדים של אנשים עם צרכים מיוחדים לאביזר עזר הנכון, תודה רבה. תודה לכם. רועי דויטש, אנחנו מדברים עכשיו על אנשים עם צרכים רגילים שמקבלים...